אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז אנחנו בבלוג מצא יום 13. עוד יום רגיל שאני בבית. אני לא יודעת למה תמיד אני מרימה את הרגל כשאני מצלמת את עצמי מול המראה. אתם מכירים את זה שאתם מרגישים כמו גרב מסריחה? כן, TMI. אני מרגישה שאני חייבת לחפוף את השיער, ובא לי כזה להתרענן. אני אעשה עכשיו מקלחת מהירה, ואז אני אחזור אליכם. אז קבלו, בשבילכם זה שנייה, בשבילי זה... האמת שאני לא מתקלחת שעה. תגידו לי כמה זמן אתם מתקלחים. אני מתקלחת כזה בין 10 דקות, רבע שעה, מוכנים לטרנזישן הזה של המקלחת, 3-4 ו... סיימתי להתקלח. וואי, תמיד אחרי שאני מתקלחת אני מרגישה ממש ערנית כזאת. גם אתם כאילו מרגישים יותר אנרגטיים אחרי מקלחת? לא יודעת, לי זה ממש כזה נותן אנרגיות, יאללה מיכל, תמשיכי את היום שלך, וזה נותן לי מוטיבציה לעשות דברים. בא לי לאכול ארוחת צהריים, ואם יש משהו שאני ממש אוהבת לאכול בפסח זה מצות. אבל יש מאכל מאוד מפורסם שהוא הכי אהוב עליי. תגידו לי אם גם אתם אוהבים את זה, מצה בראי, כן, אני לא יודעת איך אומרים, ברייט, בראי. אני קוראת לזה חביתת מצות. איך אתם קוראים לזה? כי כל אחד אומר לי משהו אחר. אז תכלס זה המתכון הכי פשוט בעולם. כל מה שאתם צריכים זה רק שני מצרכים, למה אני עושה ארבע? לא, לא, לא. ביצה ומצה. לוקחים קערה, אני רוצה שתי ביצים, שוברים את הביצים. אופלח. אני מערבבת. ולשקשק ושיקשיקשוק. אני אישית אוהבת להרטיב את המצה שלי ככה שהיא תהיה ממש רכה. אני שוברת אותה לחתיכות קטנות. עכשיו שאני חושבת על זה, אולי כדאי לי עוד מצה. כן, אני מכורה, אני אמרתי לכם. ככה גם תהיה לי חביתת מצות יותר גדולה. וזהו, עכשיו אני מערבבת את הכל ביחד. אני הולכת לחנוך את המחבת החדשה, ואת כל העיסה שלי אני שופכת למחבת, וזהו, מיישרת. אני הופכת את זה בלי איזושהי סטות. אומייגאד, הצלחתי! תמיד כשאני הופכת את זה, אני בטעות מפרקת את זה. וואלה, הפעם הצלחתי. זהו, זה מוכן. בעיקרון אתם יכולים להוסיף לזה מה שבא לכם. תבלינים, ירקות. אני פשוט אוהבת את זה ככה, פשוט, בסיסי. ובואו נראה איך יצא לי. אתם יכולים גם לאכול את זה עם ממרח. בתיאבון. איך אני אוהבת. לא, זה פשוט מושלם. זהו, אני מתחתנת עם זה. טוב, אז עכשיו אני הולכת לסדר את כל הנעליים שלי. האמת, אם אתם זוכרים, בוולוגמס עשיתי סדר בנעליים ותרמתי המון זוגות נעליים. אני יודעת שזה היה לא מזמן, זה היה בדצמבר 2020, וכאילו לא עבר כזה הרבה זמן מאז, אבל עדיין אני שמתי לב שאני צריכה לעשות שוב פעם סדר, כי גם יש לי המון נעליים חדשות, וגם כמה נעליים ישנות. יש לי הרגשה שאני לא הולכת לנעול אותן יותר, אז הן סתם שוכבות לי בארון. אז את רוב הנעליים שלי אני שמה במחסן. בלגנתי, איזה יופי. פשוט עכשיו הוצאתי את הקופסת נעליים. אז אלו כל הנעליים שאני בדרך כלל לא משתמשת בהן. וממש מתחת לטלוויזיה יש את כל הנעליים החדשות, שהאמת בחלק השתמשתי בחלק לא. וכאן זה הנעליים שכמו שאתם יודעים אני הכי הרבה משתמשת בהן. טוב, אני אעשה עכשיו בלגן קטן, כמו שאני תמיד עושה, כדי שככה אני באמת אוכל לראות הכל מול העיניים שלי. אני אגלה לכם סוד, תמיד שאני מצלמת טאמבנייל, ככה זה נראה. אני תמיד מכינה את הסט, ואז אני עושה איזה פוזה מוזרה, במקרה הזה אני שוכבת על הרצפה. יש פעמים שאני שוכחת לצלם טאמבנייל, לא תמיד, לרוב אני זוכרת, ואז זה קצת בעיה, אז אני צריכה איכשהו לאלתר משהו. היה לי מאוד נוח לשכב על הרצפה, ובדיוק חפפתי את השיער, זה לא היה כזה חכם. זה היה מאחורי הקלעים של הטאמבנייל. אז עכשיו אני הולכת למיין את כל הנעליים לשתי קטגוריות, שאם אתם צופים בכל הוולוגים של הסדר שלי, אתם כבר
יודעים את הפזמון הזה מראש, שזה שומרת או תורמת. אז בואו נתחיל. אז אלו כל הסנדלים, נעליים, מגפיים שיש לי. וכן, אני חפה, אני יודעת שזה לא טוב, אבל הקרוקס גם מועמדות להדחה. אני עושה את זה כאילו אני בהישרדות. האם אני עומדת להדיח את הקרוקס? כל זאת ועוד, ממש בהמשך. תנסו לנחש בתגובות אם נפטרתי מהקרוקס או לא. אולי אני אעשה ככה את הטאמבנייל. נראה הרבה יותר טוב. בוא ננסה לעשות קצת פוזות. מאחורי הקלעים. טוב, די, זה מביך. אז המגפיים האלו חדשים לגמרי, כמו שאתם יודעים, זה מפריטי ליטל טינק. עוד לא נעלתי אותם, ואני יודעת שאני כן אנעל אותם, אז שומרת לגמרי. אבנס האלו, סתכלו, נכון? זה נראה כמו חדש. יש טריק כזה שבטוח אתם מכירים, ניקיטה גילה לי את זה לאחרונה. הוא פשוט חיבס את הנעליים במכונת כביסה, והן היו כל כך מלוכלכות, אם אתם זוכרים. כאילו עדיין נשאר טיפה לכלוך, אבל בסדר. הן יצאו מהמכונת. מכונת כביסה וזה אשכרה פתאום נראה חדש. ברור ששמור, שמור, מה? התבלבלתי במילים. שומרת. נעלי בית לחורף של יוניקורן, שאם אתם זוכרים, מריה מביאה לי אותן. הן ממש נוחות לי כשקר, אז אני שומרת. נעלי החרישה שלי. באמת אני חושבת שנעלתי אותן הכי הרבה מכל מה שיש כאן. בעצם לא. את הנעלי צבא נעלתי הרבה יותר. מובן למה, כי הייתי בצבא. ועוד 3 שנים ככה ש... ועוד פלוס מילואים. עזבו, יותר מדי. הנעליים האלו מריבוק, למה יש על זה... תווית של 3.60 שקל, אין לי מושג, זה לא היה המחיר. שומרת. הנעליים האלה גם יחסית חדשות. מפריטי ליטל טינג, האמת שנעלתי אותן מלא. שומרת. זה מ-To Go, האמת שפעם ממש אהבתי אותה. אני פחות בקטע של עקב כזה, יש לי משהו ממש דומה לזה, ואני לא רוצה שיהיה לי נעליים שממש דומות אחת לשנייה, אז בגלל שלהן יש עקב, ויש לי אותן כבר שנים, ואני לא נועלת אותן יותר, למה אני חופרת? לא שומרת, בקיצור, הנעליים הלבנות האלו מריבוק, בגלל שהן לא מבד, אז נראה לי שעדיף לא להכניס אותן למכונת כביסה, אבל פעם ניסיתי טריק עם משחת שיניים, וזה ניקה את זה ממש טוב. או שניסיתי עם הציטון, אני לא זוכרת. קיצר שומרת. הנעליים האלו מפילה, שאני שרופה עליהן. שומרת. העקבים היחידים שיש לי בכל קולקציית הנעליים שלי, אני לא נעלתי את זה כבר שנים. פעם, תמיד באירועים הייתי נועלת את זה, חתונות. אולי אני אקנה עקבים רק כדי שיהיה לי. בינתיים אני לא צריכה, אז לא שומרת. וקניתי אותן מ-To Go, מידה 36. כן, אני יודעת שיש לי מידה ממש קטנה בנעליים. אני הגעתי למסקנה, אני רוצה לשמור פה את כל מה שנשאר. נפטרתי רק משתי זוגות נעליים. אבל לא נורא, זאת התקדמות. יש לי הרגשה שאתם יודעים כבר את כל הקולקציית נעליים שלי בעל פה, למי שצופה באמת בוולוגים. אז אני אראה לכם במהירות מה אני הולכת להשאיר. המגפיים האלו מפריטי ליטל טינג, חדשים לגמרי, ואני לגמרי הולכת לנעול, אז שומרת. הנעליים המפורסמות האלה מנייק, שומרת. המגפיים האלו, שאם אתם זוכרים אותם, הם חדשים לגמרי, הם מטרמינל איקס, נעלתי אותם בצילומים עם נועה קירל. אני אשים לכם קישור לבלוג. הם הביאו לנו אותם, אז אני שומרת. זה מגריידר, אתר טורקי כזה. לניקיטה גם יש כאלה, רק במידה 40 ומשהו. אנחנו תאומים, יצא לנו קיצ'י, למרות שאנחנו לא כאלה, אבל בסדר. ברור ששומרת. הנעליים הכבר לא כל כך לבנות שלי מפילה, אני אנקה אותן ואשמור. הנעלי ספורט האלו מריבוק, שגם לדעתי עברו כביסה. שומרת. המגפיים האלו מאורבניקה, מאוד אוהבת, ולכן שומרת. הסנדלים האלו מגרנדה, וואלה נוחות. שומרת לקיץ. הנעלי צבא שלי, נראה לי זה די ברור שאני חייבת לשמור אותן, בשביל המילואים. כמו שאתם רואים, זה לגמרי פזם, כי זה עבר הרבה בצבא. הקפקפים האלו מפנמה שומרת. כנה לגבי הקפקפים האלו. וכנה לגבי הקפקפים האלו משוגיז, עם הפנים שלי ושל ניקיטה. שזה פשוט הדבר הכי קרינג'י שיש, אבל לא אכפת לי. והסנדלים האלו מגרנדה גם שומרת. וואלה, אין אש על הגולש. טוב חברים, נשארו הנעליים האחרונות. זה הקרוקס. ואחרי באמת
כל כך הרבה זמן שאני עם הקרוקס נועלת אותן כל יום. באמת יש לי אותן כל כך הרבה שנים. אז הגיע הזמן שאני אפרד מהן, כן כן. קרוקס זה זכר או נקבה? נראה לי שזה נקבה בגלל שזה נעל בסופו של דבר. נעל אחת. בקיצור לא משנה. אז אני לא מאמינה שאני הולכת להיפרד מהן. להתראות. אהבתי אתכן. איך למה אני מקרבת את זה לאף שלי? הייתה לי באמת תקופה מדהימה איתן. וואי, אני מדברת על זה כאילו יש להן לב או משהו כזה. וואי, אני לא מאמינה שאני הולכת לעשות את זה. האמת שקצת כואב לי. אני הולכת במקום זה להשתמש בנעלי בית אחרות לגמרי. אני צריכה להתרגל למשהו חדש, אני בהלם. תכתבו לי בתגובות אם צדקתם או לא בניחוש שלכם. ועכשיו מה שאני הולכת לעשות זה פשוט לנעול אותם. כי למה נראה לכם שאני אפטר מהן? היום זה ה-31 במרץ. כשאתם צופים בוולוג הזה, זה כבר ה-1 באפריל. אז 1 באפריל שמח חברים. תגידו לי אם הצלחתי לעבוד עליכם. אני יודעת שעבדתי עליכם בדבר הכי דבילי ולא דרמטי שיש בעולם. אבל לפחות ניסיתי. תספרו לי איך אתם עבדתם על אנשים ב-1 באפריל. סיימתי לסדר את כל הנעליים לפני שאני אראה לכם. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי ואתם רוצים לקבל עוד תוכן ממני, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעם. המון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. תפרגנו בלייק, זה עוזר לקדם את הוולוג. אם הגעתם מה יש לי היום? אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מגפונים. אז בסקית הזאת הנעליים שאני הולכת לתרום. בקופסה הזאת יש כל מיני נעליים שאני לא הולכת לנעול כרגע. אז אני הולכת להכניס את זה למחסן. ומתחת לטלוויזיה יש את כל הנעליים שאני רוצה לנעול אותן ביום יום. ובארון הזה אלו הנעליים שאני הכי הרבה נועלת ביום יום. אני כן אצטרך למצוא לכל הנעליים האלה מקום. אולי אני אקנה עוד ארון נעליים בדיוק כמו זה. אמנם זה מסודר, אבל עדיין, זה פחות קשור לסלון. כרגע אני שמה אותן כאן, כי כשהן נמצאות בתוך הקופסה, אז אני שוכחת לנעול אותן, וכשזה מול העיניים שלי, אז אני בעצם זוכרת שהן קיימות. פינת הדבר הטוב, הפעם של תמר עמוס, והיא רשמה, יצאתי מבידוד ופגשתי את סבא וסבתא שלי אחרי הרבה זמן שלא. איזה כיף זה יצאת, קיצר, איזה כיף זה לצאת מבידוד. מה שרציתי לומר. אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ביי. ביי.